בשלושתם אתה לא מפחד למות. בכל אחד מהשלושה אתה לא מפחד למות. אוקיי, לא מפחד למות. ואז אתה לא מפחד למות. אתה לא מפחד למות, או ש... אני חושב שישאר לי, יש 900 זמן לדבר מות עכשיו. ואז אתה גם מפחד למות? או ש... או שאתה אומר, לא משנה לי אם למות או לא, וגם אז אתה לא מפחד למות. אוקיי. עכשיו איך אני מחליף את זה? מה ההפך? רגע, אבל תבינו, מה ההבדל בין אני רוצה למות, לבין לא אכפת לי מנהרות? לא אכפת לי, זה ניטרל. לא, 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 ברור, אבל יש עוד הבדל. כי אם אתה אומר, אני לא מפחד למות, אז אתה לא בחרדה, וזהו. אתה אבל גם לא שמח. אבל אם אתה אומר, אני רוצה למות, או אני לא הולך למות, אז אתה גם שמח. אם אתה רוצה למות, וזה קורה לך... עוד פעם, אתה צריך להבין פה, להבין בדיוק מה קורה. אם אני לא... אם אתה, מישהו הולך לראות בך, אתה חושב שאתה הולך למות, אתה מפחד. עכשיו, אם אתה תגיד, אני רוצה למות, זה לא רק שאתה לא תפחד, אתה עוד תהיה שמח. אם אתה תגיד, אם אתה תבין שאתה לא הולך למות, לא רק שאתה לא תפחד, אתה עוד תהיה שמח. אם תגיד, לא אכפת לי אם אני אמות, זה לא משנה לי, אז אתה לא תהיה חרד, אבל גם לא תהיה שמח. אתה הבנת את זה? תסביר, תסביר, זה לפני שמתקדמים קדימה, זה דברים... אם אני כמעט רוצה למות, אז אתה יכול אפילו להיות שמח, לא? לא, אתה לא יכול אפילו להיות שמח. זה השמח? אתה תהיה שמח. כי למה? כי אתה רוצה את מה שהולך, את מה שאתה חושב שהולך לקרות. ואם לא אכפת לך, אז... אז אתה לא מפחד. אתה לא מפחד, לא... לא טוב ולא. אתה נטרד, אם אתה חייב לצלות. ואם... ואם אתה חושב שאתה תשאר, שיצא לך עוד זמן לפעול, אז אתה חרדת, אתה שומע לזמן הכל. אז אתה גם שמח. לא, אבל באופן יחסי כרגע, אתה אומר, חיי ניצלו, אתה שמח. עכשיו, השאלה שלי, איך? במצב של חרדה, אני מחליף את המחשבה. מחשבה? איך אני מחליף צעד? איזה מחשבה? אני עכשיו אני בחרדה. איזה מחשבה אתה רוצה להחליף? נניח, עכשיו אני מפחד למות. חסתי בחרדה, אני חושב לסי חרדה. כשאתה שואל איך אני מחליף את המחשבה, את השאלה הזאת אתה שואל מהזיכרון. אני הסברתי משהו. תשאל לפי מה שהבנת, לא לפי מה שאתה זוכר שרצית לישון. דיברנו במושגים מסוימים, אתה פתאום משתמשת במושגים אחרים. המושג להחליף את המחשבה לא הזכרת אותו כרגע, ואם אתה שאלת אז איך אני מחליף את המחשבה, זה לא שאתה שואל את השאלה מהזיכרון, לא בדיוק הבנה. איך אני רוצה את החרדה, או איך אני גורם לעצמי מצב שלא מפרצים מהחרדה? לא, אז בוא נהיה... לא, בוא נהיה ספציפיים. אוקיי, אני עכשיו נכנסתי לחרדה, אני מפחד למות. אני יודע ש... אני חושב שאני הולך למות, ואני לא רוצה למות. אני חושב שאני הולך למות, ואני לא רוצה למות. יפה, מה האלטרנטיבות שלך כרגע כדי לרדת בחרדה? עוד לרצות את המצב הזה. איזה מצב? לא, אני לא מופשט, לא מופשט, ספציפי. או שאני ארצה את המצב שאני הולך למות? או יפה. רגע, למה שאני ארצה את המצב שאתה הולך למות? כי אם תרצה למות. אני ארצה למות, ואז אחר עוד אחרי למות. אוקיי, אז או שתרצה למות. כן. או ש... או שלא אכפת לי. ומה? אני מדבר איתי במופשט, דבר איתי ספציפי על הספציפי. או שלא אכפת לי, זה שאני אכפת. למה? אם לא אכפת לי, כי לא ישנה לך אם אתה הולך למות. או ש... שאתה לא הולך למות. יפה. אז בוא ניקח ספציפי, אוקיי? אוקיי. יום, איזה יום זה היה? יום חמישי, בשעה שש, נגיד, שש, אתה חווית חרדה. תחזור לשם, שזה יהיה הכי מוחשי, אוקיי? לא כללי. חווית חרדה. עכשיו, מה חווית? חרדה ממה? מה היה שם? היה לי כלים בחזה. אוקיי, זה מה היה הסימפטום של החרדה. וגם מסביב היה שמש, בסדר? זה לא מהסימפטומים, מה היה החרדה עצמה? לא מתעשב. אני שאלתי רק ממה היית בחרדה, לא איך התבטאה החרדה בפועל. אני חושב שאני מקבל את הפעשי מוטו. אוקיי. אוקיי, אז ממה היית בחרדה? זה שונח כבר את הפרצה. שאני בעיצובה שלך. אוקיי. תדובב את עצמך, נו. כאילו, שאלת שאלה, תיתן לי תשובה. אוקיי. אבל למה היית בחרדה? שאם הייתה בחרדה, אולי אני... אז למה היית בחרדה? כי אני לא רוצה. אבל, אוקיי, אז מה בעצם הייתה, היה חרדה? היו שני דברים שהתנגשו לך במוח. אחד, אני לא רוצה למות. שתיים, אני חושב שאני הולך למות.
צריך להבין שיש פה שניים, יש פה שניים שגורמים לחרדה הזאת. יש חרדה, יש שתי רגליים. אחד, מה אתה חושב שהולך לקרות? שתיים, מה אתה חושב שאתה רוצה לגבי מה שהולך לקרות? אתה צריך תמיד לזהות את זה. שלב ראשון, תזהה את הרגליים של האויב שלך. אני אומר לך, עכשיו מישהו מרביץ לך מכות, אני אומר לך סוד, אתה לא יודע מי הוא, אתה רואה אותו כזה, רק הוא נותן לך את האגרופים. אני אומר לך, תדע לך שיש לו שתי רגליים שהוא מדלם. תמצא את הרגליים ותנסה לתת מכות לרגליים. למה הוא יודע אותו? מה? רגל אחת אומרת מה אני חושב שהולך לקרות, רגל שנייה אומרת מה אני חושב שאני רוצה שיקרה. כאילו, מה אני מרגיש ביחס למה שאני רוצה שיקרה. קודם כל תקשיב, לא משנה מה קורה לך, איזה חרדה, איזה פחד, תחושה רעה. בתחושה רעה זה עובד. בוא נדבר על חרדה ופחד. שלב א', זהה מה אני חושב שהולך לקרות, ובמקביל תזהה מה אני רוצה שיקרה. אוקיי. יש התנגשות ביניהם. יש מה אני רוצה שיקרה, ויש מה אני חושב שהולך לקרות. אוקיי. אז אני חושב שאני הולך למות, ואני לא רוצה למות. אוקיי. למה לדוגמה? עובדתית. יום חמישי בשעה שש, כן. לא, יש לי הרבה חרדות. לא, ספציפי, כן, לא ספציפי, כן. מה קורה? אני לחצים בחזה, בוא נעשה אחרת. תדמיין את זה לעכשיו. תנסה להיכנס לזה. אוקיי? בסדר, אוקיי. מה אתה מרגיש? כאבים כאן. אוקיי, אז אתה גם יכול להגיד לי שאתה מרגיש שיש מזגן. מה זה בסדר שאתה מרגיש כאבים כאן? מה מעבר לזה? אנחנו לא מדברים על זה, לא משנה שאתה מרגיש... אתה כל הזמן חוזר החוצה, אני כמחת פעמים שואל, רק תשים לב גם כן משהו, אני כמה פעמים שואל אותו מה קורה, והוא תמיד חוזר לי לסימפטומים. אני אגיד לך למה, אני לא סתם חוזר לסימפטומים, אני לא מזהה... כי זה שאתה מרגיש את הכאבים פה זה לא מעלה ולא מוריד, זה לא משנה בכלל השיחה, זה לא קשור לחרדה שלך. אני לא מזהה שבאותו רגע עלו לי מחשבות, לא מזהה את זה. עם זה שהיה לי כאן לחץ, ולא רציתי את הלחץ הזה. זה מה שאני מזהה. למה לא רצית אותו? לא, אבל זה סבל, זה לא חרדה. אם נותנים לך מכה ברגל, אתה לא אומר שיש לי חרדה. אתה אומר, כואב, אני אומר, אני סובל. כי בעצם הכאב רע לך, זה לא חרדה. אם נגיד שופטים אותך, אתה בחרדה או שפשוט כואב לך? כואב. יפה. למה? כי רע לך מהכאב. אתה לא בחרדה שיקרה. אתה אומר, אם זה ייפסק, זה נגמר. אתה לא יכול בחרדה משהו שלווה. חרדה זה על העתיד. אז זה סבל זה על העתיד? כן. עכשיו, אם אתה אומר שיש לך כאבים ואתה לא רוצה אותם, אז אתה לא בחרדה מזה. אתה לא יכול להיות בחרדה למה שקורה. אתה בחרדה מה שאתה חושב שיקרה. אוקיי. מה שקורה גורם לך לחשוב שיקרה משהו אחר, אבל אתה בחרדה מה שאתה חושב שיקרה, לא מה שקורה. אם אני מנתח את זה בדיעבד, אז אני יכול להגיד לך, אתה יכול להגיד את מה שאתה אומר, אבל באותו רגע... לא בדיעבד, אתה צריך להגיד את זה. מסביר לך עוד פעם. להגיד אני בחרדה, זה להגיד אני לא רציתי שמשהו יקרה. להגיד רע לי, זה אני לא רוצה שמשהו קורה. בסדר, אני סובל, זה משהו קורה, חרדה, משהו יקרה. אתה לא יכול לשחק, כואב לו, הלב, ומאותו רגע הוא מתחיל לחשוש שהוא לא ימות בגלל זה. סבבה, אבל הוא אמר שהוא היה בחרדה מעצם הכאב עצמו. הכאב עצמו לא מכניס אותך לחרדה. הוא יכול להגיד, הייתי בתחושת מועקה מאוד גדולה, הייתי בתחושת מצוקה, הייתי בתחושת סבל, בתחושת חוסר אונים, סבבה. זה לגבי מה שקורה לך כרגע. אבל הוא אמר חרדה. חרדה זה לא קשור למה שקורה כרגע בכלל. אתה צריך להבין את זה. חרדה לא קשורה למה שקורה כרגע. מה שקורה כרגע קשור לגורמים שבגללם יש לך את החרדה. אבל החרדה היא לא בגלל מה שקורה כרגע. אתה חייב להבין את זה. אוקיי. מה אתה מבין? אם המחשבות שעולות לך באותו רגע, תראו, לפני שמתקדמים לפתרון של החרדה, קודם כל צריך להבין אותה, שיהיה בדיוק, שיהיה סגור הרמטי ההבנה. כי משם פורצים החוצה. תקשיב, זה לא נכון אם אתה מתאר את המחשבות. זה לא נכון, כי גם המחשבות עצמן, אם המחשבות שמדברות על ההווה, זה לא חרדה. אם זה מחשבות שמדברות על העתיד, זה חרדה. אוקיי. מה אתה מבין? שברגע שעלה לי כאב, אני מתייחס לכאב, אני מתייחס להווה. ברגע שאני מתייחס ללמה אני לא רוצה את הכאב הזה, אני מתייחס כבר לחרדה.
לא, גם לא נכון. למה אתה לא רוצה את הכאב הזה? כי הוא כואב לך. מה זה למה אתה לא רוצה אותו? אתה לא יודע מה הסיבה, אם אני אומר שאני לא רוצה את הכאב הזה כי אני פוחד למות, אני מדבר על החרדה. מדבר על העתיד. מאוד פשוט, יש, כואב לי ואני לא רוצה את זה כי כואב לי, לא נעים לי שכואב לי, האם יכול לקרות לך מזה משהו? אבל לא, אבל זה כואב לי, כרגע אני לא רוצה את זה. ויש, גם אם זה לא כואב לי, אבל אני חושב שהולך לקרות לי בזה משהו רע. זה חרדה. אוקיי. מה אתה מבין? אם אני אסתם את הסבל שלי, אני לא מדבר על החרדה. את הסבל בהווה. בהווה. אם אני מדבר על הפחד ומה שיקרה לי מהסבל, אז אני מדבר על החרדה. על הפחד ומה ש... אוקיי. מה שיקרה לי מהכאב? לא, לא, לא קשור לכאב. זה לא קשור לכאב. לא הפחד ומה שיקרה לי מהכאב, אבל מה שאני חושב שהולך לקרות לי. מה אני חושב? גם אם אתה חושב שזה הולך לקרות לך בלי כאב. אוקיי. יכול להיות שסתם השמש זורחת, ואתה חושב שהולך לקרות משהו רע. אוקיי. גם אם כרגע זה לא רע. חרדה, פירושו, אני לא רוצה את מה שאני חושב שהולך לקרות. אוקיי. עכשיו, תחזור לחרדה, כנס אליה. אוקיי. מה קורה? מה קורה? דבר. זה מופיע בכאבים בחזה? למה אתה פעם צריך להגיד כאבים בחזה? למה? למה אתה צריך להגיד עוד פעם שיש כאבים בחזה? מה אתה מתחזור לחזה? לא, אבל תנסה להגיד את העיקר. ומה נובעת החרדה? אתה חווה חרדה? תגיד, כרגע, תכנס לזה, אתה חווה חרדה? ממה אתה בחרדה? חרדה שעכשיו אני צריך לנסוע לבית חולים ולעשות צנתור, ואני לא רוצה לעשות את זה. מזה אתה בחרדה? כן. זה מה שמלחיץ אותך, על לעשות צנתור או לא? מה אתה רוצה לעשות צנתור או לא? אז תעשה צנתור. מה, עובדה למי עבודה? כן. נו, ברצינות. אתה קודם אמרת פחד למות, עכשיו מה שמציג לך זה רק הצנתור. אבל אתה רוצה שיותר ספציפי. לא, אבל אוקיי. אחרי שאני למות ואני לא רוצה למות. אז למה קודם דחפת את הצנתור? מה מעניין צנתור עכשיו? כי אמרת לי, לפרק את הדברים בחלקים יותר... נכון, אוקיי. אז פחדת מדי שאתה צריך ללכת לעשות צנתור? מה אחר כך שאתה ללכת? אז תלך לעשות צנתור. אם יהיה צנתור, אוקיי, אם יעשה צנתור, לא בסדר, אם יתוארך, אם לא בסדר, למות. אז אתה פחדת מלמות. אז פחדת מלמות, לא מהצנתור. כן, פחדתי מלמות. למה אתה, עכשיו, תנסה להתבונן, למה אתה לא אומר, למה אתה כל הזמן הולך איתי במעגלים? עד שהוא לא יבין ממה הוא בחרדה, אי אפשר להתקדם קדימה. כי הראש שלו עוד לא יושב על המרכז. גם אז זה לא בטוח יעזור. גם אז זה לא בטוח יעזור. אבל אז זה אולי יעזור. לפי מה שאתה אומר, הוא קודם כל פוחד מהמוות, ואחר כך מרגיש את הכאב, הוא רק... לא, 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 לא. כשהוא חווה חרדה, הוא צריך לזהות מה אני חושב שהולך לקרות שאני לא רוצה אותו. לדוגמה, אם הוא אומר לי, אני חושב שהולך לקרות שאני עושה צנתור, זה לא שהוא לא רוצה את הצנתור, הוא לא רוצה מה שהוא חושב שיקרה אם הצנתור לא יצליח. מה הדבר האחרון שאתה לא רוצה אותו בשרשרת? אני לא רוצה למות, אבל לפחות שאני אמות, אני לא רוצה. זה שתי הרגליים. סדור, סופי, סגרנו את הנושא הזה. אני אף פעם לא מבין. אם לא היה לו הכאב, הוא לא היה פוחד ממשהו שיקרה, הוא לא היה פוחד מזה שהוא לא יכול למות, הוא רואה חיי הכל בסדר. בא לו הכאב בחזה. לא, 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 הכאב בחזה, אם אני אשאל אותו, למה אתה חושב שאתה הולך למות? כי יש לי כאב בחזה. אם אני אשאל אותו, מה גרם לך לחשוב שאתה הולך למות? תשובה, כאבים בחזה. אבל לא שאלתי אותו, מה גרם לך לחשוב שאתה הולך למות? שאלתי אותו, למה פחדת? פחדתי כי חשבתי שאני הולך למות. אני מדבר, צריך לעבוד בדיוק לנקודה הספציפית. מה אתה הבנת? הבנתי שכשאתה שואל אותו ממה הוא חרד, הוא צריך לענות בדיוק ממה הוא פוחד, ממה הוא חרד. ולא מה? ולא לענות על הגורמים, לקונפליקט. בדיוק, לא אכפת לי איך הגעת לפה, כרגע, כאילו בשלב הזה, זאת אומרת, לא משנה לי איך נכנסת לתאונה. תסביר לי מאיפה, מה הסטטוס הנוכחי שלך, לא אכפת לי איך נפלת לבור? תסביר לי מה עכשיו הבעיה. אוקיי. שנייה, להגיד, יש לי כאבים בחזה, זה בעצם להסביר מי דחף אותך לבור. אבל לא אכפת לי מי דחף אותך לבור. תסביר לי מה הבעיה. אני כרגע בבור רואה מולי משהו, לא רוצה. למה אני נמנע מלהגיד את זה באופן ישיר? הפתרון הפשוט? לא למה אני נמנע, לא למה אתה. למה אני, אם אתה שואל אותי, אז אני אכל מה חסינתו, או איך כאבים בחזה, למה לא נוכל לדעות?
יש על הפחד למות. אתה רוצה תשובה מוחלטת או יחסית? יש מוחלטת אין. אם תבין, לא תהיה שאלה. אתה שאלת אותי על תשובה מוחלטת. אני לא שאלתי. שאלת אותי אם אני רוצה תשובה מוחלטת או יחסית. לא, אני רוצה לתאם לך ציפיות. לא, כי אם אולי אתה שואל אותי, אולי אתה רוצה תשובה אבסולוטית. כל התשובה שאני אתן לך, שאלת למה זה ככה. אוקיי. באופן יחסי, כי הוא לא מבין, הוא לא מספיק סבל כדי להחליט שהוא חייב להבין את זה וזהו. זה גם זה לא מדויק, אבל אם היית סובל מספיק והיית מחליט שאתה רוצה להבין את זה, אז היית מבין את זה. אם היית אומר, אני חייב לחסל אותו, אז היית מוצא את הרגליים ברור, לא מסתכל על הידיים שלו ועל התפקפים, אלא צריך את הרגל למצוא. מה אתה רצית להגיד? רציתי להגיד שלפעמים אני לפעמים שלחלץ את הדבר הזה, הייתי שואל את עצמי, רגע, ואם לדוגמה, לא הייתי מפחד למות, עדיין הייתה לי חרדה? לא, אל תדחוף את המילה פחד, כי לא מפחד, זה, הוא מדבר על פחד. אם לא הייתי רוצה, או שיש מילה אחרת, לא פחד. למה? כי אתה עוד פעם משתמש במושג לפחד, זה כמו, אם לא הייתי בחרדה למות, הייתי בחרדה למות. הבנתי. וזה לא אמרת כלום בעצם. הבנתי. אם הייתי רוצה להניח לנו, אם הייתי עדיין בחרדה, ככה הייתי בעצם בודק אם זה אכן באמת הנקודה. תקשיב, עוד פעם, כאשר אתה בחרדה, סלש פחד, סלש פוביה, פרנויה, מה שזה לא יהיה, שזה מתחלק לשניים, יש את הסבל להווה, שבהווה אתה בסבל, שזה לא קשור לחרדה ופחד, זה כרגע אתה לא רוצה את מה שקורה, בלי קשר למה יהיה אחר כך, גם אם אומרים לך, זה בעוד חמש דקות ייפסק, זאת אומרת, הבנתי, אבל כרגע ואני לא רוצה שימשך גם לא שנייה אחת, ויש שחרדה ופחד וכו' וכו', שזה לא קשור למה שקורה עכשיו, יכול להיות שעכשיו לא קורה כלום, אבל אתה חושב שהולך לקרות משהו אחר, אוקיי? עכשיו, כאשר אתה בחרדה, כי אנחנו מדברים על חרדה, זה נכון גם לסתם רע, אבל כאשר אתה בחרדה, שלב ראשון, מה אתה עושה? מזהה ממה אני מפחד ומה אני לא רוצה. מה זאת אומרת מזהה ממה אני מפחד? למה אני בחרדה? אני לא רוצה למות. אני פחד למות. לא, לא, החרדה היא פחד למות. פחד למות? יש פה שניים, אחד. הפחד והשני שאני לא רוצה את זה. לא, הפחד הוא תוצאה של זה שאתה לא רוצה את זה, זה לא שניים. הפחד הוא תוצאה של זה שאתה לא רוצה את זה. הוא תוצאה או שזה לא... לא, תוצאה, פחד למות, הפחד הוא כבר תוצאה. אז איך אתה מבין את זה? איך אתה אומר שהרגליים? אחד, מה אני חושב שהולך לקרות ושאני לא רוצה שהוא יקרה. טוב, איזה דברים אני חושב שהולך לקרות שאני לא רוצה שיקרה? אבל שאתה שואל אותי בכלל אתה רוצה את המילה פחד. התוצאה של זה היא פחד. פחד זה תוצאה בכלל. אני חושב שאני אמרה לא זו עליה. פחד וחרדה זה תוצאה של משהו אחר. רגע, לא, אבל אני שני, זה לגבי זה. ברגע שאני לא רוצה, זה לא תוצאה, זה בא במקביל. לא רוצה, שווה פחד. לא, אני שואל. לא רוצה, פלוס חושב שזה יקרה שווה פחד. למה, אם אני לא רוצה, זה עצמו, זה לא פחד? לא. זה עצמו לא פחד. למה שאני לא רוצה? לא. אם אתה לא רוצה, ואתה לא חושב שזה הולך לקרות, אתה לא מפחד. אם אתה לא רוצה שהקיר ייפול, ואתה לא חושב שהוא הולך ליפול, אם אתה לא רוצה שאני אמשוך אותך ואין פה רגע, אז אתה לא מפחד. זה עדיין פחד. אה? זה פחד כשאתה חושב שזה הולך לקרות. לא, אני לא בטוח לבד, שנייה. כאשר בן אדם רוצה, אז במילה הוא גם מפחד, כי תמיד במוח שלו שם אופציה אולי זה יקרה. זה מה שאני אומר. בסדר, אבל לא מדברים על זה עכשיו. כי מהבית הזה הוא תמיד בחרדה, זה לא אומר כלום. אוקיי, אוקיי. אנחנו מדברים על מקרה ספציפי שאתה בחרדה יותר זה. אז מה אתה מחפש כשאתה בחרדה? שלב ראשון, לפני שאתה מחפש איפה הכדורים. את המחשבות שזה לעלות אותי. מחשבה אחת שאני... לא, לא מנהלות אותך. מי אמר שמנהלות אותך? אל תדחוף, אל תוסיף לי מחשבות שמנהלות. מי אמר שמנהלות? אולי לא מנהלות, אולי אתה מנהל אותם. אל תוסיף מה שלא צריך. אוקיי. תדבר על המחויב. מה שני הגורמים לחרדה? שני מחשבות. שבלעדיהם לא תהיה חרדה? אחת המחשבה על העתיד, על המוות, והמחשבה השנייה שאני לא רוצה. תסביר את זה יותר טוב. נגיד שהוא בחרדה, מה הוא צריך לחפש? שלב א', יש שני דברים שהוא צריך למצוא אותם. אחד, תדבר בצורה יותר כללית, מה הוא צריך למצוא? לא, הראש ישר הולך ממה הוא מפחד. או ממה הוא סובל. לא, מה הוא מפחד? להידרס. אבל הוא לא מפחד מלהידרס. אבל הפחד הוא לא בגלל מה זה מפחד להידרס, חושב שהולך להידרס. פלוס לא רוצה להידרס. אז
אני לא יודעת להגיד את זה, נניח, אני עובד שתי הרגליים, אחד שאני לא רוצה למות, זה הרגל אחת, ושנייה שאני חושב שאני הולך למות. יפה. מה? הראשון אמר חושב שהולך למות, אני לא רוצה למות, פלוס חושב שהולך למות. האם זה קשור לזה ש... אתה בכלא? לא, האם זה קשור לזה שהורעלת? לא, זה לא קשור, זה משהו אחר בכלל, זה אני חושב שהולך למות ולא רוצה למות. עכשיו, תשאל השאלה, למה אתה חושב שהולך למות? ואז תמיד רשימה ארוכה של סיבות והסברים וכו' וכו'. כי כואב, כי פה, כי שם. למה אתה לא רוצה למות? כי פה, כי שם. עכשיו בוא נתחיל מההתחלה. אוקיי? תחזור לסיטואציה של החרדה. עכשיו רגע, הסיפור הזה, זה צריך להיות ברור ב-100%. זאת אומרת, שבלי שני הדברים האלה, לא היית יכול להיות בחרדה, ועם שני אלה, אתה ב-100% בחרדה. כאילו לא משנה איך תעלה לשם, תרד לארץ. לא משנה מה תעשה. אם אתה חושב שמשהו הולך לקרות ואתה לא רוצה שהוא יקרה, אתה בחרדה. וזה לא משנה איך צורם את זה בכלל. כן, אבל אני מנסה להסביר שזה קשר מוחלט. הדפינישן, ההגדרה של חרדה, זה חושב שיקרה ולא רוצה את מה שחושב שיקרה. או לא רוצה את מה שחושב שיקרה. ולא משנה איך צורם את זה. או, ולכן במילא, אז מה הפתרונות האפשריים? זה או, אחרי שזיהית מה אתה חושב שיקרה ואתה לא רוצה שיקרה, עכשיו האופציות שלך זה או לא לחשוב שזה יקרה, או לא לחשוב שזה יקרה, או לרצות את זה שזה יקרה, או לשכנע את עצמך שלא אכפת לך אם זה יקרה. אחד מהשלושה, ואם לא, אתה בחרדה, ולא משנה מה תעשה. יש לך שלוש, או לסבול מהחרדה, שזה גם אופציה רביעית אפשרית. אה? אתה יכול להגיד את זה? אה? צריך לכתוב את זה? אז תכתוב את זה. צריך לשמוע את זה. אבל החרדה זה לא מחשבה שעלתה בי, והיא עלתה מתוך איזשהו טריגר, כאילו, אם אני יודעת מאיזה טריגר היא עלתה, או שאני מבינה שזאת רק מחשבה, אז אני לא... לא, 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 לא. לא, לא, זה סיסמאות כלליות. חרדה זה מחשבה שעלתה בי ואני לא מאמינה לה. לא, לא, ברמה הרציונלית. חרדה נובעת משתי מחשבות שעלו בו זמנית. יש שתיים, זה לא אחד, זה לא מחשבה שעלתה, לא כלום. יש פה שני דברים שקורים לך בראש. אחד, אני חושבת שהולך לקרות. שתיים, אני לא רוצה שזה יקרה. זהו. צריך לזהות את שתיהם. אבל יש להם תוקף? עכשיו בודקים מה התוקף שלהם. אם יש להם תוקף... עכשיו בודקים את התוקף, זה הכי תוקף. אז אם יש להם תוקף... הוא נגיד מרגיש שהוא הולך למות. יש לו על התוקף הזה? כן. אז מה זה עושים? מה? מה התוקף? הוא חווה שהוא הולך לקבל התקף לב והוא הולך למות. כן, אבל מתי... והוא לא רוצה למות והוא חושב שהוא הולך למות. מה עושים? מתי התקף? כי הוא חושב את זה בעתיד, אבל העתיד בכלל לא פה. לא, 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 זה פה, זה פה ועכשיו. הוא עכשיו ממש... הוא עכשיו רוצים, לוקחים אותו לדרדום. מה, הוא עכשיו בדרך לחבל. אפשר לחשוב שהוא לא רואה. רגע, רגע, מה זאת אומרת לוקח אותו למקום טוב? לאיזה מקום טוב? כן, אם הוא עכשיו עושה שזה בחבל, תעשה מה שאני אעשה לך עכשיו הכי טוב, ותגיד שם. תסביר אותו. מה? תסביר אותו. מה? מישהו שאת רוצה אותו, הרבה פעם שאולי לזרוק אותך. כן, נו. והוא הולך, ואת מפחדת להישאר בלעדיו. בסדר. נו. ואני חושב שאת רוצה אותו, לא, אז את לא רוצה אותו, בסדר, אבל אם היית רוצה אותו. הולכים לחתוך לך את היד, את אומרת אני אסתדר, את אומרת אני אסתדר, הולכים לחתוך לך את היד, את אומרת אני אסתדר. כן. מה, אין לך שום פעם? שאת תחתוך לי את היד? יש לך משהו שאת לא רוצה שיקרה? מבחינתך שהכל יקרה לא אכפת לך? כן, יש משהו שאני לא רוצה שיקרה. מה הלומה? שאלים שלי אמור. אוקיי, הילד שלך עכשיו גילו שיש לו איזו מחלה סופנית והוא הולך למות. את לא חרדה מזה? לא, אני מלווה אותה לסוף. אני שאלתי אם את חרדה מזה או לא. את לא מפחדת שהוא ימות? אני מפחדת שהוא ימות. הילד שלך עובר את הכביש ואת רואה את הרכב מתקרב ממול. והילד שלך שוכב על הרצפה, נפל. לא הצלחת לבוא לפניו, את עומדת רחוק. אז אני, בניסיון שלי אני כבר מרגיעה את עצמי. איזה ניסיון? את רחוק, קשרו אותך. שרו אותי? כן. אני יצאת מהגוף.
טוב, טוב, בסדר. זה מה אני מצחקת. תעברי לי עיקוב אחרי, זה בנית. אני יצאת מהלבור, ואני מצילת. כן, שלמת. מה? אוקיי, בסדר, אוקיי, אוקיי. אז מה עושים כשיש חרדה לבורות כזאת? אוקיי, שלב ראשון, מה השלב? אל תדבר איתי בזיכרון. עכשיו, תהיה בחרדה ותדבר מה אתה צריך לעשות עכשיו. לא, אל תדבר איתי באיזה זמן. יש לי לחץ בחזה, עולה לי מחשבה שאני הולך למות ואני לא רוצה. מחשבה שנייה שאני... אז מה אתה צריך לעשות כשעולה חרדה? לזהות... יש לי מחשבות לשלצות את הקונפליקט. יפה, אחד. שהולך למות, אחד שאני לא רוצה. יפה, אבל בכללי יותר זה מה אני חושב שהולך לקרות ומה אני לא, ושאני לא רוצה אותו. נגיד, אני הולך לעשות סינטור, זה לא אתה לא רוצה אותו. לא, אני רק מחדד, אני רק מחדד. נגיד, כואב לי בחזה, זה לא, אתה לא רוצה את זה? אם כן, זה סבל, זה בכלל לא קשור לחרדה. נגיד, אני מפחד שאני אצטרך לעשות סינטור, זה לא קשור. אתה לא רוצה לעשות סינטור? לא, לא אכפת לך מהסינטור, אכפת לך משהו אחר בכלל. מה הדבר שאתה חושב שהולך לקרות ושאתה לא רוצה שאתה... אותו דבר אתה יכול להגיד לי על הלמוס, אתה לא, לא, זה לא שאתה פחד למות, אתה פחד למות שאוכל למוכלת. יכול להיות. זה כאילו אין לזה סוף. אולי יש לזה סוף. אולי יש לזה סוף. אולי יש לזה סוף. אולי יש לזה סוף, אוקיי. אז מה האלטרנטיבות שלך כרגע? זה לא למצוא איזה שאלה למות. ואז מה יקרה? ואז מה יקרה? החרדה למה תהפוך? בשמחה. מבינים את זה? לא רק שלא תהיה בחרדה, אתה תהיה שמח. אוקיי, או ש... או שלא יפש לי מזה. ואז? ואז... ואז, לא טוב, לא רע. או ש... או ש... או ש... תשכנע את הדבר. שזה לא נכון, וזה... אני לא הולך למות עכשיו. יפה, ואז לא תהיה חרדה. או יש עוד אופציה לדוגמה, שתגיד לעצמך, אני לא יודע אם אני הולך למות, אז אתה תהיה פחות בחרדה. אם אתה, אני הולך למות, אם אתה, אני הולך למות, תיקח לי, אני לא יודע אם אני הולך למות או לא, המילה תהיה פחות בחרדה, ואם אתה, אני לא רוצה למות, תיקח לי, אני לא יודע אם אני רוצה למות או לא, גם תהיה פחות בחרדה. אם אתה תיקח את שתי הרגליים של אני חושב שהולך למות ואני לא רוצה למות, ותטיל בשניהם ספק, אתה גם תהיה פחות בחרדה. זאת אומרת, אם אתה תגיד, האם אני רוצה למות? לא יודע. אז במילה אתה פחות, פחות, לא אמרתי בלי חרדה, פחות בחרדה. ואם אתה אומר, האם אני בטוח שאני הולך למות? גם לא יודע, אז אתה גם פחות בחרדה. כמו שאני אגיד, אני לא יודע, כאילו שאני... אני לא אמרתי שתגיד, אני מסביר לך שבבייג... אם תצליח להגיד לעצמך... אז זאת השאלה. כן, כן, חכה. איך אני אצליח לשאול את השאלה? חכה רגע, אני רק מסביר שבעיקרון, גם אם אתה פחות תחשוב שאתה הולך למות, גם תהיה פחות בחרדה, וגם אתה פחות תחשוב שאתה בטוח לא רוצה למות, גם אז תהיה פחות בחרדה. לא רק אם תגיד אני רוצה למות או לא אכפת לי למות לא תהיה בחרדה, אלא גם אם פחות תגיד אני לא רוצה למות, ותטיל בזה אפילו ספק, אפילו תצליח לשכנע את עצמך 2% שלא אכפת לך למות, אז אתה תהיה 2% פחות בחרדה. אוקיי. מה הבנת? עכשיו דיברת על עוצמות, להקטין את העוצמה של... נכון, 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 נכון. זה גם כן חשוב בסיפור. יפה, עכשיו מה? עכשיו השאלה המרכזית, איך אני עושה את זה? את מה? באונליין. את מה אתה עושה? את מה? או מקטין את העוצמה של החרדה, מטיל בספק, איך אני מטיל בספק באונליין. אוקיי. לאיזה כיוון אתה רוצה ללכת? לכיוון של לשכנע את עצמך שאתה לא הולך לקבל התקף לב, שאתה לא הולך למות? זה לא משנה. או לא, אתה תגיד לי אתה, תבחר אתה. מתיח להטיל ספק. במה? זה שיש לך עוד עכשיו, של המחשבות שלי. אל תדבר כלליות פעם, תדבר ספציפי. אם הבנת מה שאתה... שאני לא יודע... אל תברח, אל תתפזר. יש לי רגליים, אני יכול להטיל ספק. כן, מה הרגליים כרגע של החרדה? אני חושב שאני הולך למות. יכול להטיל ספק, אני לא יודע אם אני הולך למות. אחד, אני לא רוצה למות, אני לא יודע אם אני לא רוצה למות. אוקיי, אז מה השאלה? איך אני מפעיל את זה? זה שאני אומר את זה, עכשיו אני אומר לך את זה בצורה פילוסופית, אבל באונליין שזה קורה... יפה, אז מה אתה רוצה בעוד לעשות? במה אתה רוצה? אז מה אתה רוצה שיהיה? חרדת האמת? לא, זה הבנתי, אבל מה אתה רוצה בעוד שיקרה שלא, שאתה לא מצליח לעשות? אני חסיקי, אז זה יקרה באונליין.
והוא יפעל. אם אתה רוצה שהוא, אם אתה רוצה שהוא יעבוד בזמן אמת, פשוט תתרגל אותו הרבה לפני. אם תשב עם עצמך ותציף, כמו שדיברנו פעם קודמת, אם תביא, אם תציף את כל הפחדים עכשיו, אם תציף את כל הפחדים עכשיו, קח את כל הדברים שאתה מפחד מהם, שאתה חושב שיקרו, ותביא אותם לפה, ועכשיו תתמודד איתם, אז במילה לא יהיה הבדל בין שעת הקרב לתרגול. ככל שהסימולציה תהיה יותר קרובה לזמן אמת, ככה בזמן אמת אתה תהיה יותר מוכן לקרב. רק אם הוא רוצה לגמרי לפרק מוות. נכון. אם אתה תשב עם עצמך ותציף לעצמך את הפחד מוות באופן יזום, ותתרגל באופן יזום את הפחד, את איך אני גורם לעצמי לא להתנגד למוות, או שלא ישנה לי המוות, או שאני ארצה למות, אז במילה, בזמן אמת, אתה פחות, אתה לא תפחד, תלוי כמה שתצליח בתרגול לפני. או הפוך, או אתה יכול בכיוון אחר. תציג בעצמך את התחושה של הכאבים, ותנסה לגרום לעצמך כרגע כבר להבין שזה לא באמת התקף לב, שאני לא באמת ימות, שאני לא באמת צריך סימפטום, אז כשזה יקרה בזמן אמת, אז זה האינסטינקט שלך ישתנה. מה? אני רוצה להגיד עוד משהו, אני יודע, שאם אתה מתרגל את יש איזה סוג של, שמתי לב אצלי פחות, יש איזה סוג של הרגל מחשבתי של אני מפחד למות. כאילו זה עדיף אותה, אני מפחד למות, כאילו אפשר לזעזן את זה, כאילו אני... למה לא? למה שלא תרצה למות? כאילו יש איזה סוג של איזה היגיון מסוים שאומר כן, אני חייב שאני ארצה לא למות. ואפשר... אבל הוא לא שאל את זה. נכון, אתה צודק. הוא צריך להבין גם מה הוא שאל. הוא קיבל עכשיו תשובה למה שהוא שאל. הוא שאל... איך אני גורם לכך שבזמן אמת יקרה משהו? אני חושב שמה שאמרתי יעזור לו בעניין. לא, אבל הוא שאל שאלה אחרת. נכון, אבל הוא שאל שאלה אחרת. אל תדע. לא, הוא שאל שאלה אחרת אבל. אתה זוכר מה שאלת? איך אני מוכן את הדורלייק? מה הייתה התשובה? להתאמן. להתאמן. יפה. הוא יכל לשאול אותי שתי שאלות. אחד, איך אני מפעיל את זה באופליין? שתיים, איך אני מפעיל את זה באונליין. כשהוא אמר איך אני מפעיל את זה באונליין בזמן אמת, זה כאילו הוא בעצם אומר, תראה, באופליין אין לי בעיה לרצות למות או, לא לפחד, או שלא יאכפת לי אם אני אמות או לא. רק השאלה שלי זה איך אני גורם לכך שגם בזמן אמת אני ארגיש את זה. תשובה, אתה תרגל יותר באופליין. תשובה, אבל יש שאלה אחרת. איך אני גורם לעצמי באופליין אפילו שלא יאכפת לי למות? זה שאלה אחרת. וזה קשור למה שהוא אמר. זה שני דברים שונים. אפשר לשאלה במסך? לא, לפני כן, אפשר, שנייה. מה אתה מבין? אתה הבנת? אתה הבנת מה שאלת ומה עניתי? כן. מה שאלת? איך אני מפעיל את זה? באונליין? אתה אמרת לי, תבין את זה באונליין? לא. באופליין? ואז אמרת לי, אבל איך אני מבין את זה באופליין? של... אז אמרת שזה כבר שאלה אחרת. נכון. כשבן אדם אומר, איך אני בזמן אמת מצליח, כאילו שהוא בלי זמן אמת הוא כן יכול להצליח. תשובה, תתרגל את זה לא בזמן אמת ואז תצליח בזמן אמת. אתה כאילו אומר, תראה, כשאני פה אין לי בעיה לרצות למות, אני מבין את זה, חווה את זה, מרגיש, רק כשאני בחרדה אני לא זוכר את זה. אוקיי, תתרגל את זה יותר, תזכור את זה שם. את מה אני מתרגל שאני מתרגל את זה באופליין? למה שאני מתרגל את זה? אתה שאלת איך לחוות את זה באופליין? זאת אומרת שהבנת מה צריך לעשות באופליין? למה שאני מתרגל את זה באופליין ואני באופליין? מסיבה פשוטה, בדיוק מאותו סיבה שאתה זוכר שלא עוברים דרך קיר. איך אתה יודע שלא עוברים דרך קיר? כי כמה פעמים ניסית באופליין, ואתה יודע, יש לך זיכרון, המוח עובד לפי זיכרון. איך אתה יודע שלזה קוראים שולחן? כי הוא מכיר עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם שולחן. נכון? איך אתה יודע איך קוראים לך? כי אמרו את זה הרבה פעמים, ועכשיו אתה יודע איך קוראים לך. איך אתה יודע, איך אתה יודע איך קוראים לך? אתה יודע, לפי מה שאתה רגיל. זה עניין של אינסטינקט, איך אתה יודע שמברכים את האש? כמה פעמים קרה, עכשיו אתה זוכר את זה, אוטומטית אתה בורח מהאש. גם אם זה איזושהי דמה. נכון? כאילו זה עניין של אינסטינקט. עכשיו אם אתה באופליין תצליח להביא את עצמך למצב שאתה באמת חווה ומרגיש שלא אכפת לך למות, או אפילו שאתה רוצה למות, נניח. רגע, נניח, נניח. אז במילה, כשיהיה לך כאבים בחזה ותקפוץ המחשבה של אני הולך למות, אז מה אני הולך למות? רגע, אבל למות זה לא כאילו. רגע, לא, אני עניתי לך תשובה לשאלה אחרת. אתה אמרת, למה אם אני אתרגל באופליין
שזה יעבוד באונליין. תשובה, כי ככה אתה רגיל בכל דבר, איך אתה יודע עושים בזמן אמת, לפי מה שאתה עושה? אז איך אני מתרגיל את זה באופליין? מה, אתה רצית להגיד? אני רציתי להגיד דבר כזה. לא, אבל לא שאני איך מתרגל את זה באופליין, אתה פשוט מתרגל. תרגל, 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 עד שזה נתבר. איך אתה מצליח להרים משקולת של 300 קילו? אתה פשוט מתרגל ומתרגל ומתרגל, אבל איך תרים אותה? אתה תרים אותה, בזמן שהצלחת לתרגל, תרגל, פעם ופעם ופעם, אתה תרגל אותה בצורה כזאת ברגע שזה יעלה בך החרדה, ויעלה בך ההיפוך, והכל יסתדר. כן, אבל הוא שואל איך בפעם הראשונה מצליח לתרגל את זה, באופן. בוא נעשה סימולציה, זהו. זה חמבורס, זה רוב. אוקיי, טוב, מה אתה מבין? אני לא מבין. אני, בלפי מה שאתה אמרת, תראו לי באופליין, נניח, לקחת לנו דוגמה קיר או שולחן, אמרת, אתה מנסה לעבור לפקיר, בסוף תגיד שיש פה קיר. לא, אני עניתי לשובה אחרת, אני אמרתי לך, למה מה שאתה מתרגל נשאר לך בזיכרון, וזה התייחסתי. עכשיו אני אומר, אני שואל אותך, נניח, אתה לקחת דוגמה, כאילו... זה כמו לדוגמה, נגיד שאתה צריך לעשות פרזנטציה לאיזה משהו. איך אתה מצליח בפרזנטציה, אם אתה לא מספיק מוכשר, אז לפני כן אתה עושה תרגולת, עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם. אתה מדקלם את הטקסט הרבה פעמים, ואז אתה אומר אותו באונליין, איך יכול להיות? כי הרבה פעמים לפני כן עשית את זה. הבנתי, אבל יש פה שאלה אחרת. כן, מה השאלה? המוות זה לא כמו כאילו. לא, ההתייחסות שלך למוות היא כמו קיר שולחן. הרעיון זה לא, הרעיון זה אחר, הרעיון, תראה, אתה מרגיש כאבים בחזה, נגיד שאתה מרגיש כאבים בחזה, אז קופצת לך מחשבה, אני הולך למות ואני לא רוצה למות. יפה. עכשיו, אם לפני כן כבר, לפני שחיכית השבוע כאבים בחזה, אתה שם עם עצמך ואתה אומר לעצמך, אוקיי, אם אתה כאילו מדמיין שקופצים לך כאבים בחזה, ועכשיו אתה הולך, או בוא ננסה לשחרר, או בוא ננסה מראש כבר לתרגל את עצמי, שכאבים בחזה לא אומרים שאני הולך למות, כאבים בחזה לא אומרים שאני הולך למות, כאבים בחזה לא אומרים שאני הולך למות, אז שיבואו כאבים בחזה, זה לא אומר שאני הולך למות, זה אופציה אחת. אופציה שנייה, אני הולך למות ולא אכפת לי, אני הולך למות ולא אכפת לי, אני הולך למות ולא אכפת לי, אז יש כאבים בחזה הולך למות, לא אכפת לי. עכשיו אפשר? כן. עכשיו תקשיב טוב. כן. אני הולכת לי לתומי, לתומי. כן, להתפטר ממנו גם, וגם להדיש את עצמי, וכמה דברים, למה אני בכלל בגוף הזה? אני לא רוצה לחכם. בגוף הזה, מה זה קשור לגוף הזה? אני מסבירה לך, אני רוצה למות. אני רוצה למות. קשה לי, איזה עול זה. לא רוצה לסחוב את התיק, לא רוצה לשים את הכובע, לא רוצה להתלבש. אני לא רוצה לאכול, אני לא רוצה לעשות סקס, אני לא רוצה לעשות כלום. אני פשוט רוצה למות. למה? אבל אל תעשי כלום בזה. כי זה הכי כיף למות. הכי כיף? הכי כיף זה למות. איך את יודעת? ככה נראה לי. לא סוגי. אני מתחיל למות. אבל גם לרצות למות זה סבל. וגם רוצה לקבל, לקבל מוות. אז אני רוצה או לחיות או למות, זה לא משנה. לא משנה אם אני רוצה. רגע, הציק לך שיש לך הרבה רצונות? אז זהו, עכשיו שנייה. לא. ואז, את כל זה אני יכולה להפוך. ולהגיד איזה חיים, אני רוצה לחיות. יו, הים, זה, זה. יו, איזה כיף זה לעשות סקס, איזה כיף זה לאכול, איזה כיף זה שבכלל יש את הגוף ואני יכולה להשתמש בו. זאת אומרת, באיזשהו מצב, איך שעולה בך מחשבה, ואתה מתחיל ככה להתפלסף איתה, אתה לא יכול, אתה יכול לא לגמור עד הערב. תמיד יש ספק. כן, ואז כאילו אתה... אז מה, את שואלת משהו? כן, אני שואלת, ואם לא עדיף, אני אדבק לטוב. איזה טוב? אני חושב שעדיף להידבק לטוב. תנסי, אם זה הצליח, תתקשרי. אוקיי, הלאה. אני רוצה להגיד משהו שאני חושב שהוא שטותי, אבל בכל זאת אני אשאר. אני אגיד שאני מבין כל התרגול והכל, אבל למה לא להציע לו פשוט את החרד מהכאבים האלה, לך לעשות בדיקות. אם צריך לעשות צמצום, תעשה צמצום. אם הוא לא יכול לעשות בדיקות, אם הוא מפחד שהבדיקות לא יצליחו, ואם הבדיקות אמרו לו שהוא בריא, הוא בכל זאת מפחד, מה? אז בכל זאת להתמודד. זה הבחד מהמוות, הוא כבר עשה, מה אתה לא חושב שהוא עשה? הוא כבר עשה לבדיקות.
הוא מבין שזה לא הרגיע. זה לא הרגיע עוד, זה לא הרגיע. זה לא הרגיע, זה חוזר עוד פעם. כן, אוקיי. אם הוא יקבל את זה שהוא הולך למות, יקבל את זה בפני, באמת, שהוא הולך למות, לא יהיה לו פחד. נכון. עכשיו השאלה זה איך הוא יקבל את זה. שאלה טובה, כן. שאלה איפה? שאלה אם זה אפשרי, כי אני מבין, נגיד, בן אדם שלא אפשרי. לא, כי נגיד... לא, לא, זה לא אפשרי. זה לא אפשרי. זה לא משנה, כי הוא צריך לבדוק. כי אם הוא היה בטוח ב-100% שהוא לא יכול לרצות למות, הוא בטוח ב-100% שהוא הולך למות, אז הוא לא היה מתנגד גם לחרדה, וזה נגמר הסיפור, כי אני חייב להיות בחרדה, וזהו. ואיך עושים את זה? רגע, ולכן הוא, הוא לא רוצה להיות בחרדה רק כי הוא חושב שאפשרי לרצות למות. אם הוא היה בטוח שאני חייב לא לרצות למות, ואני חייב לחשוב שאני הולך למות, אז כנראה אני חייב להיות בחרדה, רק זה מה יש. הסיבה שאתה מתנגד לחרדה זה כי מתוכך, אתה אומר רגע אחד, אולי אני יכול לגרום לעצמי לחשוב שאני לא הולך למות, אולי אני יכול לגרום לעצמי לחשוב שאולי, שאני לא, שלא אכפת לי למות, ושאני רוצה למות. זה הסיבה שאתה לא רוצה להיות בחרדה. אם היית בטוח ב-100% שאתה חייב, אני אשאל לך שאלה, אתה חושב שאתה הולך, נגיד שיש לך עכשיו כלים בחזה, אתה חושב שאתה הולך למות? כן, אתה לא רוצה למות? כן, נכון? עכשיו, תדמיין את הכלים בחזה, תחזור לסיטואציה. עכשיו, האם אתה חושב שאתה יכול לשכנע את עצמך שהכאבים בחזה האלה לא גורמים לך למות? כן. אוקיי. האם אתה חושב שאתה יכול לשכנע את עצמך שלא אכפת לך למות? אם אני חושב שאני יכול לשכנע את עצמי? כן. שלא אכפת לך למות? אם הייתי בטוח שאני יכול לשכנע את עצמי? לא בטוח. שאלתי אם אתה חושב שאולי אתה יכול לשכנע את עצמך שלא אכפת לך למות. טוב, אם הוא היה אומר לי לא על שתיהם, לא. אני חושב שאני חייב להרגיב שאני אלך למות, ואני חושב שאני חייב לא לרצות את זה שאני אלך למות, אז אם לך טוב, אז אתה חייב בחרדה, אז מה אתה רוצה? לכן, הוא יש לו את הספק בלב שלו. לכן זה לא משנה מה אני אגיד אם זה אפשרי או לא, הוא צריך לחשוב את זה. אתה הבנת אותי? הוא חושב שאולי הוא יכול לגרום לעצמו לא, שלא יהיה אכפת לו למות, פלוס הוא חושב שאולי הוא יכול לגרום לעצמו לא לחשוב שהכלים בחזה גורמים לו למות. עכשיו, אם שניהם, ולפחות אחד מהם צריך, אוקיי? עכשיו, אוקיי, ולפחות אחד מהם צריך. עכשיו, אם המצב היה שהוא היה בטוח ב-100% בשני הדברים, אחד, בטוח ב-100% שהוא חייב לא לרצות למות, ובטוח ב-100% שהסימנים בחזה אומרים שהוא הולך למות והוא לא יכול לשכנע את עצמו אחרת, אז הוא גם היה מקבל איזשהו בחרדה, הוא לא יכול להיות בחרדה. אז איך בלעדון מתאבל על זה? אדם שנסתר בלעדון? מה זה קשור למתאבל? הוא קבר אותו עומד... מה זה קשור למתאבל? מתאבל זה לא חרדה. מתאבל אבל זה לא חרדה. מתאבל זה חרדה? מתאבל זה חרדה? מה זה קשור למתאבל? אז תשאל, אני בחרדה ממשהו. מה זה קשור למתאבל? מתאבל זה אני לא רוצה את מה שקורה כרגע. אנחנו דברים עכשיו על חרדה. חרדה זה אני לא רוצה את מה שאני חושב שהולך לקרות. זה משהו אחר. תגיד לי, מה אתה הבנת אותי? מה אתה הבנת? שאם אני, לא אני ספק לגבי החרדה שלי, המצב חרדתי, והייתי בטוח שאני חייב להיות בחרדה, לא, אבל עכשיו לא אמרת כלום. אם הייתי בטוח שאני חייב להיות בחרדה, אוקיי. טוב, נניח שאמרת, ולמה שתהיה בטוח שאתה חייב להיות בחרדה? אם אתה רואה את שתי הרגליים, ואתה אומר, אוקיי, זה 100% בטוח שאני לא רוצה אותו? כן. זה 100% בטוח שזה הולך לקרות? כן. נכנעתי. שלב ראשון, לא, תהיה חרדה, אבל זה לא מפריע, אני לא רע לך מזה שיש לך חרדה. יש לך חרדה, אבל לא רע לך מזה שיש לך חרדה. ואם לא נכנעתי, זאת אומרת שיש לי ספק. אני אומר שאחד ברגליים אתה חושב שאתה יכול, תראה, יש קרב, נגיד שיש קרב. אתה נלחם כל זמן שאתה חושב שאתה יכול לנצח. אם אתה בטוח ב-100% שאתה הולך ליפול, אז אתה תיכנע קודם. למה לך לחטוף אוכל ולהיכנע? תיכנע קודם. עכשיו, אם אתה רואה, עכשיו, שלב ראשון שיש לך חרדה, תזהה את שתי הרגליים. מה אני חושב שהולך לקרות? ומה אני לא רוצה שיקרה? שמתנגשים. עכשיו, תשאל את עצמך, האם אני בטוח שזה הולך לקרות? אם התשובה היא כן,
אז אוקיי, האם אני בטוח שאני לא רוצה שזה יקרה? אם התשובה היא כן, אוקיי, אז אני חייב להיות בחרדה, וזה נגמר הסיפור. עכשיו, אם אתה אומר, לא, אבל אני לא רוצה להיות בחרדה, מסקנה מחויבת בצד ההגדרה, שאו שאתה לא באמת בטוח שאתה חייב לחשוב שזה הולך לקרות, או שאתה לא באמת בטוח שאתה חייב לא לרצות את מה שאתה חושב שהולך לקרות. זאת אומרת שבעצם כשעולה מחרדה, זאת אומרת שאני צריך לחפש את הרגליים, אני צריך להטיל ספק מהמחרדה. לא, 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 אתה לא צריך להטיל ספק, כבר הספק קיים. בעצם זה שאני מחרדה זה כבר אני בספק. בדיוק, זה אומר שיש לך ספק לגבי, זה אומר שאתה לא בטוח שאתה דובר אמת. כי אם היית בטוח שהמחשבות שלך הן אמת, אז היית אומר, אוקיי, 1 ועוד 1 שווה 2, נגמר הסיפור. זאת אומרת, אתה עצמך חושב שאולי אתה משקר את עצמך, כי אם היית בטוח ב-100% שהמחשבות שעולות בך הן אמת מוחלטת, כגון, המחשבה שאומרת, אני הולך למות אמת מוחלטת, והמחשבה שאומרת, אני לא רוצה למות יגע אמת מוחלטת, במילה לא היית, במילה לא היה לך רע מזה שאתה בחרדה. אבל אם אתה בחרדה ורע לך מזה שאתה בחרדה, זה אומר שאתה עצמך חושב שאתה לא אומר לעצמך, שאולי אתה לא אומר לעצמך את זה. אז למה שזה... זה אומר שיש בלב שלך ספק, או לגבי... אני מחפש איזשהו משהו שקצר את הדרך, כמו שיהיה איזשהו... יחד עם החרדה, אם תעלים לי באותו רגע מחשבה, שאני משקר את עצמי במשהו, באותו רגע שעולה חרדה, עצם זה שעולה חרדה, כי אני משקר את עצמי. לא, זה אומר שאתה חושב שאולי אתה משקר את עצמך במשהו. חרדה זה אומר, לא, חרדה היא נובעת מה שהיא נובעת. אם רע לך מזה שאתה בחרדה, זה אומר שאתה חושב שהחרדה לא מחויבת. זה אומר, אני לא חייב להרגיש חרדה. רע לי מחרדה פירושו, אני לא חושב שאני חייב להרגיש חרדה. אוקיי. ואני לא חושב שאני חייב להרגיש חרדה, כי אני לא באמת מאמין לרגליים של החרדה. מה שאני מחפש, אני מחפש דרך קיצור, שברגע שעולה לי חרדה, שתעלה לי גם רוח החקירה הזאת. שאני לא אשקע בחרדה וזהו. זה עניין של תרגול, אבל. זה תוך כדי שיחה, אני אעשה... ככל שאת עוד פעם, ככל שאם אתה יודע שאתה הולך לבצע פעולה מסוימת, ואתה יודע שהיא הולכת להיות קשה, אז אתה...